צהריים טובים, קטן ושתיים, מהדורת יום חמישי בשבוע, שעה 2:04. מה שלומכם חברים? תראו, כל השבוע עסקנו בדרבי, וערכנו דיונים עם מאמנים, עם שחקני עבר. כל אחד עלה לשידור, הביע את דעתו, ואמר את מה שהוא חושב לקראת המשחק המסקרן ביום שני. כמו שהבטחתי לכם אתמול, היום בתוכנית אנחנו נשמע אתכם, מה שיש לכם אוהדים להגיד, כל דבר, כל שאלה שעולה לכם לראש לקראת הדרבי, הרכבים, תוצאות, תחושות, הרגשה, שיטות משחק, אני פה לשמוע הכל, אנחנו נדבר על הכל. 0526-250-250 לכל מי שרוצה לעלות לשידור. אני כבר אעדכן אתכם שיש לנו כל כך המון, כל כך הרבה אוהדים, אני אשתדל להספיק את כולם, ואני מתנצל מראש למי שלא נספיק. אל תשכחו שאנחנו פה גם ביום ראשון וגם ביום שני, אנחנו נמשיך ונערך לדרבי המסקרן הזה. אני רוצה להתחיל שנייה אחת לפני שאני פונה לאוהדים. הבוקר מכבי חיפה קימה מסיבת עיתונאים, אני רוצה שנשמע מה היה למרקו בלבום, מאמן הקבוצה, ולקפטן הקבוצה נטע לוי להגיד. קודם כל אנחנו יודעים מה המשמעות של דרבי עבור הקהל, אנחנו יודעים, השחקנים יודעים. הייתי מאוד מרוצה מהשחקנים, איך שנראינו בטדי, איך ששחקנו נגד הפועל חדרה ברוב שלבי המשחק, ברוב הדקות. אנחנו צריכים לבוא באותה גישה, פשוט לשחק את הכדורגל שלנו, מה שמאפיין אותנו, גורמים לקהל לשמוח, והמטרה שלנו היא לבוא לדרבי ולעשות בדיוק את אותו דבר. קודם כל התפקיד של שחקנים זה להיות מוכנים לכל משחק, גם אם זה ייכנס לכמה דקות ולעשות את התפקיד שלהם. בשביל זה משלמים להם כסף, בשביל זה הם מתאמנים, כדי להיות מוכנים ולבוא ולתת את 100% לקבוצה. כל אחד צריך להיות מוכן. קשר לירדן, ירדן שחקן מוכשר מאוד, הוא הגיע ואני יכול להגיד לך שכבר במשחק הראשון הוא היה בצהובים, אחרי זה פצוע ועוד הפעם פצוע, והוא חולה, לאט לאט הוא מתאקלם, הוא נכנס לכושר, אין לי ספק שבעתיד הוא יתרום רבות למכבי חיפה, הוא שחקן עם פוטנציאל גדול. תראה, קודם כל אני יכול להגיד לך שכל משחק עברנו הוא מאוד מאוד חשוב, וכל 3 נקודות אנחנו רואים מה עושים, מה עושה בליגה הזאת, ואנחנו רוצים לנצח כל משחק. אני גדלתי פה ואני מגיל 13 במועדון, ואני יודע מה זה דרבי עבור האוהדים ועבור המועדון, ואנחנו באמת נעשה הכל על מנת לשמח את הקהל ואת המועדון, ובזה אנחנו מתרכזים. אתה יודע, לשים אותי ליד הקפטנים הגדולים של מכבי חיפה זה כבוד, אבל אני עוד לא שם ואני מודע לזה. לעבוד קשה, זה למה הגעתי לבוגרים של מכבי חיפה, וכל עוד אני פה, וכל עוד אני בכדורגל, אני יודע שאני חייב להמשיך לעבוד קשה בשביל להצליח, וזה מה שאני עוסק בו. וזה לא משנה אם, אתה יודע, זה לקבל הזדמנויות או לא לקבל הזדמנויות, אני צריך פשוט חד משמעית לעבוד קשה. לפני שאני עובר לגיל המאזין, אני חייב לשתף אתכם שאני שמח לשמוע את נטע לוי במסיבת עיתונאים. אני חושב שבתור קפטן המסיבות עיתונאים האלו חשובות לי, כאחד שרואה מהצד, לשמוע אותו, לשמוע את התחושות שלו, להרגיש איך הוא רואה את הדברים, מה הוא חושב. אהבתי את איך שהוא דיבר, אהבתי את איך שהוא התראיין. אני חושב שחלק מלהיות קפטן זה גם לעמוד בפרונט לפעמים גם ברגעים כאלה. אני חושב שגם הקהל וגם הקבוצה זקוקה וצריכה לאיזה דמות מובילה, ואני חושב שעם הרבה עזרה נטע לוי יכול להיות אחד כזה. אהבתי שהוא ישב ליד מרקו בלבו במסיבת עיתונאים הזו, אני חושב שזה גם סוג של אחריות. אהבתי את הדברים שהוא אמר, מה שנשאר זה לראות איך הוא מתפתח על הדשא. מה קורה גיל? שלום יניב, צהריים טובים. אהלן, צהריים טובים. שמח לדבר איתך. תודה. כן. תשמע, אני רציתי לדבר איתך על כל התקופה הזאת של השנים הקשות של מכבי חיפה. תראה, אני כל הזמן אומר לעצמי, למה לא עוצרים הכל? למה לא משחקים פשוט? כל הזמן היה מסובך, ומביאים זרים, ומביאים מאמנים, ומביאים... עצרו הכל, באתי, רציתי לצעוק ליעקב שחר, עצור הכל, שחק פשוט. שחק פשוט, מה זה שחק פשוט? מה שיש עם השחקנים, עם ה-DNA של המועדון, לתת להם לשחק, אם זה צעירים, אם זה... כמו שמרקו עושה עכשיו. שנים אני אומר את זה, שחקו פשוט, מרקו מה שעשה... הוא לא קוסם, הוא עשה, עצר הכל, משחקים פשוט, מביא שחקנים שרוצים לרוץ, פחות שחקנים עם פוקוס, עם בלגן, וזה כיף לראות את זה. תראה, זה לא עניין של... אני מבין את הכוונה שלך, אני מנסה לרדת לסוף דעתך לפחות, לעניין של שחקו פשוט. זה פחות עניין, אני חושב, של שיטת משחק ודרך של משחק. זה עניין של החלטה. החלטה של מועדון. בערך שמכבי חיפה כרגע מתנהלת, זה לא החלטה שהגיעו אליה. זה קרה עם איך שהדברים התפתחו, אבל אני שמח שזה קרה, כי גם אני כמוך ראיתי את הדברים בעין הזו. אני חושב שמכבי חיפה, עם השנים, איבדה את הזהות שלה, איבדה את הבסיס שלה, ואני חושב שזהות ובסיס זה ילדים מבית, זה בסיס שאתה בונה אותו, ואתה יכול להרוויח מהשנה. שגררה בעיה. דבר גרר דבר, אבל, אתה יודע, אני חושב, אני אוהב להסתכל על טעויות וללמוד מהם,
להודות בטעות, אני חושב שבשביל לצאת מטעות צריך להודות בה. לעמוד ולהגיד, חבר'ה, טעינו 1, 2, 3, 4, ולא להביא איזה מנהל מקצועי, ולטטות את כל החרא מתחת לשטיח, ולתת לו את סל הביצים ביד, ולהגיד, הנה זה שלא, הוא יתקן. זה לא יכול לעבוד ככה בחיים. אני חושב שבהסתכלות של מרקו, בשקט ובצניעות, ובאמת בדרך שהוא הולך בה, אז אני לא יודע אם אנחנו נדרוס את הליגה בעוד שנה או בעוד שנתיים, אבל לי בכל אופן, לי בכל אופן, יש את התחושה שבמכבי חיפה מתחילים להפנים. מתחילים להפנים שדרך הילדים האלו אפשר לבנות פה בסיס לשנים הבאות, עם סביבה מדדסים או שלושה ארבעה כוכבי כדורגל, כי במכבי חיפה, ואני אגיד את זה כל הזמן, ואני יודע שלא אוהבים את זה במיוחד גיל, אבל אני אומר, שחקן שבא צריך להיות כוכב כדורגל. אתה יודע מה השינוי בילדים האלה? מה? השינוי הוא שאתה רואה את המשחק מול חדרה, ואתה רואה ששחקן של חדרה נוגע בכדור, שלוש ארבע קופצים עליו, רצים, טורפים, טורפים את הדשא. כן, תראה, אני גם דיברתי על זה אתמול, אבל השינוי הזה מגיע ממאמן שנותן אנשים להבין את הדברים אחרת, שהתפיסה היא שונה, שיש תחרות על הרכב. אני חושב שבמועדון כל כך גדול כמו מכבי חיפה, שיש לו קהל אוהדים כל כך גדול, מכבי חיפה מבחינתי זה משפחה. ואיך מחברים משפחה? מעבר להצלחות וניצחונות, שהקהל יושב ביציאה ורואה את השחקנים, משחקים בשבילו. הרי בסופו של דבר, איך שלא תסובב את זה, הקהל הוא מה שמחזיק את המועדון ואת השחקנים. השחקנים צריכים להבין שכשהאוהדים באים לראות אותם, צריך לרוץ. אני אומר לך, אני מדבר לא מעט עם אנשי מכבי חיפה, אבל אני כל הזמן אומר, מעבר לכדורגל, תבוא, תאכל את המגרש. תשרוף את הדשא, הכדורגל כבר יבוא. זה מניסיון שלי של הכדורגל. ככה אני רואה את הדברים. אני פחות או יותר בגילך. ואני אוהד מכבי חיפה, אני מהמרכז. כן. אני אוהד מכבי חיפה בגלל ראובן עטר. כן. אני גדלתי עליו. גם אני. אני גדלתי עליו, תשמע, הייתי רואה אותו. ברור. בגללו אני אוהד מכבי חיפה. יפה. אני מאמין שיש עוד הרבה כמוני. נכון. ואני מאמין שיש עוד הרבה אוהדים שאוהדים מכבי חיפה, שיותר קטנים ממני בגללך, בגלל אנשים כאלה. אוקיי. והיום אני צריך את זה. היום צריכים את זה כדי שיהיה לנו גם דור הבא עוד אוהדים. תראה, אני יכול להגיד לך, אני יכול להגיד לך שאחד הדברים שלי הפריעו זה שאפילו הבן שלי, אתה יודע, הוא שועד מכבי שרוף, הרבה פעמים לא היה לו עם מי להזדהות. ואפשר להבין בתקופה שנוצרה, אבל היום הדברים משתנים. ברגע שיש לך שחקנים מבית וחבר'ה צעירים שיכולים להוביל את המועדון, אתה צריך כאלה דמויות, ואני מאמין שאפשר לפתח כאלה דמויות ואפשר להגיע לשם. אני חייב לשאול אותך שאלה לפני שאנחנו מתקדמים, דודי על הקו. מה אתה אומר על הדרבי? לדעתי, אם הם ישחקו באטרף של חדרה, הפועל חיפה היו מסכנים. גילי, תודה רבה. הרגשה שלי. אני הרבה זמן אמרתי את זה, אבל הרגשה שלי, שהם יעלו באטרף ובטקטיקה ובמוכנות ובמרוכזים. אני חייב להגיד לך משפט לסיום. תראה, אני הדרבי הזה, כמו כל דרבי, אני חושב שהכל פתוח. ובאיזשהו מקום, מכבי חיפה, בשביל להצליח בדרבי הזה, צריכה להגיע צנועה. צריכה להגיע חדורת מוטיבציה, צריכה להגיע עם עקרונות משחק ברורים, מאוד נחושה, מאוד מאורגנת, לא לחשוב על תוצאה, ולא לחשוב על שאנחנו באים לפרק את הפועל, לא. מכבי חיפה צריכה להתכנס בתוך עצמה, ולבוא בסופר ריכוז, יגיעו איזה 25 אלף ירוקים. אני חושב שדרך צניעות ועבודה קשה, אפשר לקחת את הדרבי הזה, ולא להתבלבל יותר מדי, כמו בדרבי הקודם שקרה לנו. גילי, תודה. אני חייב להתקדם. תודה. תודה רבה לך. אנחנו עוברים לדודי. מה עניינים, דודי? אהלן, צהריים טובים, יניב. אהלן, צהריים טובים. אני קודם כל עד מכבי חיפה, אני רוצה ככה לדבר בקצרה על שני דברים. אני אתחיל מהדבר הקטן יותר. אני, כמו שציינתי, אני עד מכבי חיפה, ויש לי הרבה חברים עודי הפועל חיפה, ווואלה, אני לא מבין את הגישה שלהם. הם מפחדים לבוא לדרבי, אומרים אנחנו לא יודעים כמה חתיכות נקבל. אז אני קורא מפה לכל עודי הפועל חיפה, יש לכם אחלה קבוצה, יש לכם אחלה התקפה, אתם מקום שני בליגה בהתקפה, יהיה משחק אש, ואתם חייבים לבוא ולעודד את הקבוצה שלכם. אתם צריכים ללמוד מאיתנו, מכבי חיפה, שלמרות הזמנים הקשים, כבר 7-8 שנים, עדיין באים וממלאים את היציעים, ויש להם הרבה מה ללמוד מאיתנו. Okay. זה נושא אחד. Okay. הנושא השני, חזרנו מהמשחק נגד חדרה, שמחים, אבסוטים, אני פותח את רדיו חיפה, כמו שאני תמיד אוהב לשמוע אתכם, ולמה להזזל במקום להתרכז בניצחון, דולב נישליס ותומר לוי וחבריו מתחילים להתעסק לי בירדן שואה. קודם כל, כן מרים ידיים, לא מרים ידיים. רגע, חבר'ה, הילד הזה בן 19, הוא כישרון גדול, לא צריך ללחוץ. להזכירך, יוסי בניון בזמנו אלי כהן רצה להוציא אותו, יוסי לא רצה לצאת, וכן היו תגובות על זה.
אבל אתה יודע, צריכים לתת לדברים ככה לשקוע, וצריכים לחבק את האל בזה, ולא okay. עכשיו... דודי, אתה יכול רגע להקשיב גם? פה... אז בוא תקשיב שנייה. קודם כל, תומר לוי, לדעתי, בכלל לא היה באפטר גיים, אבל אנחנו מדברים על הכל, ואני לא חושב שהיה מישהו בפורום שהיה, קודם כל, כל אחד מביע את דעתו, וכל אחד יגיד מה שהוא חושב. אני יכול להגיד לך באופן אישי איך אני רואה את הדברים, ואיך אני רואה את ירדן שואה. אני מאוד מחזיק מהילד הזה. אני חושב שבמכבי חיפה צריכים לדאוג שירדן שואה לא יהיה איזה סוג של תופעה חולפת שלא יצליח במועדון הזה. הוא סופר מוכשר, הוא מבחינתי יכול להיות אחד מאותם עמודי התווך שיובילו את מכבי חיפה לשנים הבאות, ואתה צודק, הוא ילד בן 19, יש עליו לחץ גדול. אחד הדברים הכי טובים, אולי הכי טוב שקרה, זה שהקהל בסיום המשחק בא, קרא לו והרים אותו קדימה וחיבר אותו בחזרה לקבוצה. אני חושב שצריך סבלנות עם הילד הזה, אבל גם צריך לתת לו לשחק. הוא צריך להיות בפנים. ברגע שמכבי חיפה הביא אותו, ואני גם חושב, אני מנסה רגע להתרכז טיפה יותר ולחזור אחורה לדיון שהיה עליו, אני לא חושב שמישהו בדיון עצמו פסל אותו, הוא אמר דברים לא טובים על ירדן שואה. נכון, אבל... אני חושב שכולנו באותה נקודה שרוצים מאוד שירדן שואה יצליח ויגיע לאנשי, איך אנחנו מאמינים בו. אני רואה את זה לחיוב. כמה זמן אמרנו אנחנו רוצים לראות פה שחקנים לוחמנים כמו מוחמד אבו פאני, נטע לביא. אני רוצה לראות שחקן שמתעצבן. אייל ברקוביץ' היה מספר בזמנו שמשחקים שעה על הספסל, הוא לא מוצא את עצמו. כאלה שחקנים רבים אנחנו צריכים לראות במכבי חיפה, אז יש לנו שחקן כזה, יש לו דם מה שנקרא, צריכים לנתב את זה למקומות הנכונים. יפה, אז זו הייתה השיחה שלנו, שאיך במועדון באמת לוקחים את זה למקום טוב ומפיקים את העצבים האלו ולמקום טוב, כי אנחנו בסופו של דבר רוצים לשבת ביציע לראות את ירדן שואה עושה 20-30 גולים בעונה. אבל צריכים להבין שיש לכם השפעה כל כך גדולה על אוהדים. שזה גם לפעמים יכול ככה, גם הסבלנות כלפי ירדן יכולה לרדת. אני לא יודע על מה אתה מדבר, אני כן איתך, אני יושב פה, רק שנייה, זה שיש השפעה גדולה זה ברור לי ואני יודע, אנחנו לא טיפשים, אבל לגבי ירדן שואה, אצלי ובאיך שאני מדבר, הבן אדם עטוף בכפפות של משי, אז אני לא יודע על מה... אוקיי, תקשיב, לגביך אני לא אמרתי... לא לגבי, אני כאילו, אני לא מדבר על אנשים אחרים, אני לא אוהב לדבר על אנשים אחרים, אני אומר איך אני רואה את הדברים, כל אחד שיגיד מה שהוא רוצה בתוכנית שלו או בזמן שלו, כל אחד הוא אדון לעצמו, אני, אתה עומד לדבר איתי, בוא נדבר עליי, אני אומר איך אני רואה את הסוגיה של ירדן שואה, אם הייתי רואה אותה אחרת, הייתי אומר, אני חושב שהילד הזה צריך להיות בהרכב, ולרוץ איתו, כמו שקראו לי, אני פקעת, הם אמרו לו... ברור, ככה אני חושב, אני שם את הוואט כ-9 במכבי חיפה, את ירדן שואה מתחתיו, ואתה מרוויח פה שני חלוצים, לעוד הרבה שנים, זוהי דעתי, ואני הולך איתו, בעיניים עצומות. הלוואי. דודי, בוא משפט לדרבי, תן לי משפט לדרבי, מה אתה אומר? משפט לדרבי, אני רואה אותנו מנצחים, אבל יהיה משחק מאוד קשה. אבל אנחנו כן ננצח. אני מאמין שיהיה משחק שקול, אבל אנחנו ניתן 1-2. אני חושב שאנחנו יכולים לנצח, כמו שאמרתי מקודם, רק אם נבוא צנועים וחדורי מוטיבציה ומוכנים, ולא לזלזל אפילו באחוז בהפועל חיפה. באחוז. יפה, אני אוהב שאתה אומר את זה. דודי, תודה. אין לנו מה לזלזל, התקפה מספר 2 בליגה, חבר'ה, צריך להתפקס על זה. נכון. בסדר גמור. דודי, תודה רבה לך. תודה, תודה, אחלה יום, תודה. אנחנו עוברים לשלומו, מה קורה שלומו? היי, מה נשמע, יניב? אוהד הפועל חיפה, צריך קצת לאזן, אני שמח שמתקשרים אוהדי הפועל חיפה, איפה הם? תגיד. אתה זוכר שיש לנו התערבות? על הדרבי. על הדרבי התערבנו על ארוחה. ברור, יקיר. אני כבר לא אוכל שבוע לקראת הדרבי. בסדר גמור. בסדר גמור. הדרבי, אתה יודע, יש את הקלישה הזאת של הדרבי חוקי משלו, וזה ממש ממש נכון. אנחנו באים באמת מתקופה פחות טובה, אבל אני עדיין אופטימי, יש לי הרגשה טובה, אנחנו נבוא ברעש שלנו. תגיד, אבל מה קרה? מה קרה בשבועיים האלו? הרי אתה יודע טוב מאוד שאם הפועל חיפה מסיימת את הדרבי הזה, היא פלייאוף תחתון. בסופו של דבר, אחרי כל הרעש ומה שדיברנו יותר טובה משנה שעברה, הולכת לפלייאוף תחתון. בהחלט, לכן חייבים לנצח. אז מה קרה? מה קרה? מה קרה? כי כל הליגה הזאת, אנחנו, יש לנו דבר שם את ההגנה כמעט הכי גרועה בליגה, וזה דבר, זה המציאות, יש לנו התקפה מצוינת, יש לנו משחק שבחיים לא ראיתי אותו, כזה משחק צירופים, יהיו משחק התקפה נהדר. אז איפה הבעיה בהגנה? יש לנו משחק הגנה חלש ביותר. אבל אתה יודע מה אני אומר, מה ההבנה שלי מכדורגל, כי שיחקתי איזה חודש או חודשיים, אני חושב שההגנה זה מתחיל בקבוצה שלמה. שאני ראיתי את הפועל חיפה מול אשדוד, זו קבוצה מופקרת, זה לא קשור ל רביעיית הגנה, זה קבוצה שלמה שלא עושה הגנה. נכון, יש לנו, היה לנו בעיה בקשרים, הקשרים ההגנתיים שהיו צריכים לרדת ולא ירדו מספיק, והכדורים חדרו דרך אגב מטעויות שבאו בקישור. אבל, אני מאמין בקבוצה הזאת, אני מאמין שלמדו את הלקחים, הם הסגירו את החורים האלה בהגנה, יש לי הרגשה טובה. תראה, זה לא שמכבי חיפה היא הרבה יותר טובה מהפועל חיפה.
עם כל זה שיש סוג כזה של דבר, זה מומנטום שהשתנה, הפרעה דו קוטבית לאוהדי מכבי חיפה. מצד אחד וואי איזה קבוצה גרועה, ומצד שני יש כמה תקופת מוצלחת, איזה קבוצה שעוד לא הייתה דבר כזה, כבר מתחרים על האליפות. שתבין, משהו השתנה במכבי חיפה, זה לא העניין של קבוצה פתאום, משהו השתנה במועדון, משהו השתנה בהתנהלות שלו, בגלל זה אנחנו אופטימיים. האמת? נהדר. תגיד, אתה מגיע אופטימי לדרבי? כאוהד הפועל חיפה? מאוד אופטימי. ברור, אני תמיד אופטימי. אתה פעם אמרת את זה עליך, ואני ממש נהניתי לשמוע את זה, כי גם אני ככה. שואלו אותך פעם, אתה יכול להתערב נגד מכבי חיפה? פעם אתה אמרת, אני לא מסוגל. לא מסוגל. אני לא. אני אגיד לך למה, אני, כשאני גדלתי במועדון, אני לימדו אותי, לא משנה נגד מי אתה מסרק, אתה בא לנצח. וואלה, אני לא מפחד מכלום, ואני אופטימי תמיד. בדיוק, אז יש לנו את אותו גישה, ואני מאוד מאוד אופטימי. רגע, שלמה, אתה ביום שלישי. אני חושב היחיד שלי, מה? ביום שלישי, לאיזה מסעדה אתה מזמין אותי? עזוב עכשיו, בוא נתקדם. אתה תחליט, זה בסדר. יש לי כבר בטן קטנה עם רוב התערבויות עם אוהדי מכבי חיפה. איפה אתה גר? אתה גר פה בעיר, בחיפה? אני אביב, אטליט. באטליט, וואלה, יש לי... סבבה, אני רוצה שתזמין אותי לצהריים ביום שלישי ב-3 ברר, וככה אני אבוא. אתה תגיד לי אבל איפה... אבל יין טוב וזה, אתה יודע, לא זירו כזה רוצה? על הדרך. מה שאתה רוצה, אבל במידה ואנחנו נצחים, מה שאני רוצה. בא, אין ספק. אני, מילה אצלי זה מילה. מה יש לך, תגיד. סגרנו. תודה רבה לך, שלמה. יאללה, שיהיה דרבי אחלה עם אווירה ספורטיבית, וזה מה שאתה חשוב. אווירה ספורטיבית ודרבי ירוק. תודה, שלמה. דרבי אדום, ביי. איך הוא חייץ את זה? מה קורה, יוסי? יוניב. אהלן, מה נשמע, יוסי? צהריים טובים. צהריים טובים. מה נשמע? תמיד טוב, מה איתך? בסדר, אני לא יודע, חיכיתי בתזמון הנכון, איך שאומרים. דיברתי איתך בערך לפני בערך חודשיים וחצי, משהו כזה, כמעט 3 חודשים. אוקיי. אתה זוכר שדיברתי איתך? היינו במקום אחר אז. נכון, מה אני אמרתי? כל הזמן דיברתי על זה. שמה? קודם כל אתה אמרת שאני אנציקלופדיה מהלכת. אוקיי. אוקיי. אתה זוכר שאתה דיברת על ארמלי? תזכיר למאזינים מה אמרת, ככה שיהיה להם יותר לחדד להם את האוזניים. אני אמרתי קודם כל שצריכים להיות סבלנים. ואחר כך אמרתי, אם אתה זוכר טוב טוב, שצריכים להביא שחקנים אפילו מהליגות הנמוכות, כמו שהביאו בזמנו את זה ארמלי, למרות שהוא לא רצה להגיע לחיפה. שלמה שרף... כן, אבל מעבר לדברים האלה, אתה יודע, השינוי שמכבי חיפה עשתה הוא אחר בתפיסה, בהסתכלות. הגיע מרקו, לא מפחד לתת לילדים שחק, מאמין בהם, זה לא היה. אני אמרתי, ואני אמשיך להגיד, וכל הזמן אמרתי את זה, אם אתה זוכר טוב, בדיוק שבוטמן נכנס לתפקיד. כן. ואני אמרתי דבר כזה, במכבי חיפה לא מתאים שום מאמן זר. אתה מבין? ואני, יש לי גם דוגמאות, אם ניקח את אלישע לוי שבא אז בזמנו מסכנין. אתה יודע מה יוסי, עזוב שנייה, עזוב. עזוב מה אמרנו ומה זה, אתה יודע, הדברים ממשיכים כאן, הזמן עובר, הדברים זורמים קדימה. בוא נתעסק רגע בדרבי, איך אתה רואה את הדרבי? אני כתבתי פוסט לפני בערך חודשיים וחצי, באחד מהמקומות שם, אני לא זוכר בדיוק באיזה מקום זה היה. בוא נרוץ לדרבי, יוסי, בוא, כבר דופקים לי פה על החלון, על הפרסומות. מה אתה אומר על הדרבי יום שני? מה אני אומר על הדרבי? אז אני אומר לך עוד פעם, אני אומר לך חד וחלק, שמכבי חיפה, כן? למרות שסרליך וזה, פצוע, לא יודע מה, אבל יש היום שחקנים טובים במכבי חיפה, כן. שלדעתי, אם אתה שואל אותי עכשיו, כן. אני רואה פה 3 לחיפה. זה מה שאני רואה. אוקיי, יוסי, מקווה שאתה לא טועה, אבל יהיה קשה מאוד לדעתי. מאוד קשה. יוסי, תודה. תודה רבה לך. אני רואה 3, והיום מכבי חיפה היא ממש בתנופה, כן. והתוצאות מדברות בעד עצמם. תודה רבה לך, יוסי. אני מאוד מעריך את זה. תודה, תודה, תודה. תשמעו, זה יוסי, אני אמרתי. אמרתי. פרסומות וחוזרים. קטן ב2. פרסומות וחוזרים. הורים, לא להרים ידיים. הוסיפו ירקות ופירות בחמישה צבעים לחיים בריאים. כוח הצבע מגיע מהטבע. המומחים, קו פתוח לשאלות שלכם.
וביום שישי יתארחו באולפן פרופסור מרתה דירנפלד, מנהלת היחידה לפריון והפריה חוץ גופית מרכז רפואי קרמל, הפקולטה לרפואה בטכניון חיפה, וליאת ברגמן, אחות מנהלת הסיעוד ביחידה לפריון והפריה חוץ גופית מרכז רפואי קרמל, אשר ישוחחו ויענו לשאלות המאזינים בנושאים מדוע חשוב לעשות הערכת פריון, שימור של פריון, וכל מה שרציתם לדעת בנושא פריון והפריה במבחנה ולא העזתם לשאול. המומחים ברדיו חיפה, שישי 9 בבוקר. לדרבי הזה הפעם אין חוקי. זה דרבי למען השם. בשני, האם זה הדרבי האחרון לעונה? אין סיכוי. בשבע הפריגיים, כל הניתוחים, הפרשנויות ודיווחי התנועה. ובתשע בדיוק, זו ההזדמנות של מכבי חיפה לסמיר את יפתח. מוקביצה מקבל בעדה מצוינת, בועט, תמש מכניס את הראש פנימה. איזו דרמה אנחנו מקבלים כאן לסמי אופר. דרבי החיפאי, שני שבע בערב, כי יש דברים ששומעים רק בספורט של רדיו חיפה. מבצע ניקוי מדפים יסודי ברשת מחסני חשמל. הכל חייב להימחר עד הפריט האחרון. רק ביום ראשון ורק ברשת מחסני חשמל. המחם נמוך מדי. שלום, כאן פימה מראיתי הפירמה. מבצע זה לא מילה. חיסול מלאי, סלונים, 100% אור, תוצרת איטליה עם תעודות, בחצי מחיר. פינות אוכל, מזנונים, חדרי שינה, בהנחות ענק. ראיתי הפירמה, מקלף 26 ומרקוני 13 צ'ק פוסט חיפה. בלי טריקים ובלי שטיקים. עוד מעט המבצע נגמר! מצטרפים לווי עוד מחכים למחר! עכשיו נשארו רק 6 ימים להצטרף ללקוחות ווי שכבר שריינו לעצמם סלולר ללא הגבלה, כולל 40 ג'יגה ב-29 שקלים לחודש לכל החיים. לכל החיים! הצטרפו באתר או חייגו כוכבית 0051. סגול טוב לחשיבה, ירוק זה לראייה, אדום ולבן ללב, כתום לחיסון דואג. יום יום פירות וירקות מכל הצבעים, ירוקים, אדומים, כתומים, סגולים, לבנים, כי כוח הצבע מגיע מהטבע. כן, פירות וירקות בחמישה צבעים לחיים בריאים. מגישים מועצת הצמחים ומשרד החקלאות. כתר מציגה, מחסן בלי בלגן. קונים ממבחר מחסני הגינה הטובים והנמכרים בעולם מבית כתר, ומקבלים הובלה והתקנה ב-299 שקלים בלבד. למחסנים שבמבצע, להשיג בחנות כתר חדשה בנשר, דרך בר יהודה 96. כתר, פתרונות מוצבים. המבורגר אפשר למצוא גם במפגש הורים בגן, ליד המפרום שוקולד. ארטבורגר אפשר למצוא רק במוזס. אולים מוזס. למה לעשות סיפור מביטוח? מצטרפים לביטוח ישיר ונהנים מחודשיים מתנה בביטוח דירה, מבנה ותכולה. IDI חברה לביטוח. ביטוח ישיר. גם לחדר ההורים וגם לחדר הילדים. דלתות פנים מסדרת טופ. עכשיו במבצע ברב בריאה. דלתות בבית, בטוח רב בריאה. כפוף לתקנון. רדיו חיפה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, אנחנו עם האוהדים שלנו. מה קורה אור? מה קורה יניב? בסדר גמור, תודה. כן אור. אני עליתי רק בגלל ששלשום שמעתי אותך אומר שאתה מצטער שפרשת. נכון. עכשיו אני אשאל אותך, כמה שנים הפרישה שלך? חמש. אוטוטו. אני בן 35 עד גיל 30. כן. אתה יכול לבדוק את הפרטים שלי בגרבר, מגיל 19 עד גיל 30, מנוי כל שנה. לפני זה הייתי בא למשחקים, לא על בסיס מנוי. ואני ביום שפרשת, מהנסיבות שפרשת, נשבעתי שכף רגלי לא תדרוך במגרש שמכבי חיפה משחקים בה. וואי. וכל פעם אני רואה אותך בעמדות שידור וזה, ואני אומר בתוך הלב, איך הוא יכול להגיע לסמי אופר לראות את זה שלא נתנו לו את המינימום? שהוא זה שיחנוך את המגרש. ושלשום ששמעת, שאמרת את המשפט, מספר שפרשתי, באותו זמן אמרתי, הלוואי, הוא יחתום להם במכבי תל אביב, יבוא לסמי עופר, יגזור אותם.
ורק על זה רציתי לעלות ולהגיד לך את זה. עניתי כל משחק משבת לשבת, מנוי. מגיל 19 עד 30, ביום שפרשת, בגלל איך שפרשת, מבחינתי ירד לי באותו רגע כל האהבה שלי למועדון הזה. שמע, תראה, אתה, קודם כל אתה מרגש אותי, אתה מחזיר אותי אחורה המון המון. אני יכול להגיד לך ש... רגע, דקה. תראה, אני באיזשהו מקום, התקופה הזאת הייתה לי תקופה מאוד מאוד לא פשוטה ואפילו קשה מאוד. לא תכננתי לפרוש, לא תכננתי לסיים ככה כמו שסיימתי, אבל בנסיבות כמו שזה קרה, ביום אחד זה נגמר לי, אתה יודע, ביום אחד באים ומוצאים אותך מהבית שלך ואתה פתאום מוצא את עצמך, פתאום מצא את עצמי בבית. אני יכול להגיד לך שאני רוצה שתחזור כמובן למגרשים. מכבי חיפה יקרה וגדולה יותר מכל אחד אחר, גם יניב קטה. המועדון הזה הוא ענק והוא חשוב לכולם, ואין ספק שההצלחה שלו היא לפני כל דבר אחר. אני, הסיפור האישי שלי, אני יכול להגיד לך ש... מה שהכי כואב לי זה, שבכל פעם שאני, אתה יודע, אנחנו, הרי מה נשאר חוץ מלהיזכר בקריירה ומה שהיה ומאיפה שהיינו, בכל פעם שאני חושב על הקריירה שלי ואני קצת מדבר עם הבן שלי רום, או אתה יודע, בכל מיני עם חבר'ה, תמיד יש לי את הדקירה הזאת בלב. ובאיזשהו מקום זה כאילו משהו שאני מרגיש שתמיד יהיה לי אותו. את הסוף הזה שתמיד כאילו, איך שאתה לא מסובב את זה, טק, יש לך נגיעה כזו רעה, וזה מה שכואב לי. זאת אומרת שכל אום שאני מה על איפויות שאני נזכר בהם, והגולים בליגת האלופות, והיום שהייתי לבוגרים, והיום שלבשתי את החולצה, ולא משנה מה. כאילו יש לי את הדקירה הזאת, שיום אחד מצאתי את הבית, את עצמי יושב בבית, מול הסקית זבל הזאת של הנעליים שקיבלתי, ולא, ו... טוב, יאללה, עזוב, תגיד, מה עם הדרבי? עזוב אותי. מה עם הדרבי? שוב פעם, אמרתי לך, אתה יכול לבדוק את הפרטים שלי לגרבר ולאמת את זה. אני חמה מהיום שפרשת, לא דרכתי במגרש של מכבי חיפה משחקים בו, כל האהבה שלי ירדה. בוא נעשה דבר כזה. ירדתי רק כדי להגיד לך את זה, כי כל פעם שאני באמת, לא יכול להגיד, גדלתי עליך, כי אנחנו פחות או יותר אותו גיל. אור, שמה. אבל גדלתי איתך. אתה מגיע למשחקים. ולראות אותך בסטדיון ומפרשן, ועדיין, ואני אומר, בוא נעני, כאוהד, נפגעת יותר ממנו. אז קודם כל אני יכול להגיד לך שעזוב, בוא לא ניכנס כמה, נפגענו יותר וכמה פחות. אני חושב שבחיים צריך לדעת להיות גם לפעמים מעל הדברים. אמרתי לך, אני תמיד אקח איתי את הסוף, כי הסוף מבחינתי היה סוף לא טוב ולא סימפטי, אבל זה כבר לזמנים אחרים. היום אתה מגיע לסמי אופר? לא, 5 מהיום שהיה נפקד המפרש, כף פגלי לא דרכה שם. אז אני חשוב לי, ואני אמרתי לך את זה גם מקודם, המועדון הזה הוא יותר גדול מיניב קטן, ויותר גדול מכל אחד אחר, והמועדון הזה הוא חשוב לכולנו. אני יכול להגיד לך שגם אני, ברגע שאיך שיצאתי ממנו ואיך שזה נגמר, קיבלתי תקירה ענקית. אבל המועדון הזה זה הלב שלי, זה האהבה שלי, ואני בא היום לראות את מכבי חיפה, לא בגלל שאני עובד ברדיו, בגלל שאני אוהב את מכבי חיפה, בגלל שאני רוצה לראות את הקבוצה הזו מצליחה, ובגלל שאני רוצה להיות קרוב לקהל. כשאני מרגיש יושב ביציע, אז אני מרגיש חלק מהעידוד, מהכישלונות, מההצלחות, מכל מה שקורה. אז אני מבקש ממך, בתור הבחור שכביכול, אתה יודע, הזיזו אותו, הלך הביתה, אתה צריך לבוא למשחקים, אתה צריך להיות שם, אתה צריך לתמוך במכבי חיפה. כמו שאמרתי לך, המועדון הזה יותר גדול מכולם, והוא צריך אנשים כמוך במועדון, וגם אני הגעתי כי חשבתי שאולי, אתה יודע, זה יעשה יותר טוב אם אני גם אהיה בסמי אופן. זו הרגשה שלי בכל אופן. הבנתי. חכים ליום שאתה תהיה בתוך המערכת, ואז אני... אני לא, אתה יודע, כל דבר והזמן שלו. כל דבר והזמן שלו, כל דבר והתקופה שלו. אני לא חושב שזה יקרה בשנים הקרובות. אני לא... לא רואה את זה קורה. אני היום ברדיו, שאתה יודע, לעשות את התפקיד שלי. אני, מכבי חיפה, אני כל הזמן אומר, ואני גם לא צריך כל הזמן להזכיר את זה, כמה המקום הזה חשוב לי וכמה אני אוהב אותו. אבל לא, לי מאוד חשוב, אם אנחנו כבר פותחים כזו שיחה אישית בינינו, ואתה יודע, בסופו של דבר כולם שומעים את זה, שתגיע למגרשים. שתגיע למגרשים, כי אני יודע כמה שאתה אוהב את מכבי חיפה וכמה היא חשובה לך, ולי חשוב, ואם אתה באמת כאילו מעריך את המילה שלי, שתגיע ביום שני לדרבי ותתחיל לבוא ותראה את מכבי חיפה, כי אני באיזשהו מקום מרגיש שמכבי חיפה מתחילה לחזור המכבי חיפה, אולי שאני גדלתי עליה. של הילדים האלה שאכפת להם מהמועדון, שבאים ובאמת אוכלים את הדשא. ואני לא מדבר איתך על ניצחון כזה או אחר, או על איזה ניצחון בדרבי או הפסד בדרבי. לאורך זמן, לי יש את התחושה ואת האמונה שאולי הם מצליחים להחזיר עטרה ליושנה. אז אני אשמח אם אתה גם תעזור למגרשים. וכן, אני עדיין הייתי גם בתקופות הפחות טובות, כי התקופה הרעה התחילה גם כשנפקת הנייה על המגרש. נכון, ברור. אבל מבחינתי, מועדון לא יודע להיפרד מהסמל הכי גדול שהיה לו בחיים. עם המינימום כבוד שמגיע לו, שגם אם מובילים אותו לפרישה, המינימום שיתנו לו טעונת פרישה, או פחות לחנוך את האצטדיון הזה שכולם חלמו עליו.
זה היה... ואחד שהיה בא למשחקים בגשם בשל לא משנה מה, מאיפה לאיפה, אין פינה שלא הייתי בא. כן. ולי היה תקירה בלב, שמאותו יום אני לא דורך במגרש. אז אני יכול להגיד לך בתור אחד שגם לא הייתה תקירה בלב, אני מבקש ממך, תחזור למגרשים, אם אתה טיפה, יש לך כבוד והערכה בינינו, אני רוצה שתחזור למגרשים. אני רוצה להתקדם, אור. אני מודה לך. אוקיי, אז תדע שאוהבים אותך. תודה, אני מעריך את זה. ובאמת, אני מקווה שתחזור למערכת. תודה, ואתה תחזור למגרשים, לא פחות חשוב. בעזרת השם. תודה, אור, תודה. אני נתן לי בוקס. מה קורה, שקד? מה נשמע, יני? תודה. אני רציתי להעלות את הנושא הזה, אני עוד הפועל כמובן, אני רציתי להעלות את הנושא שועדי מקבי חיפה בזמן האחרון, שהם חושבים שהם גייג העולם, כל הרדיו מקבי, מקבי. שמונה שנים... מי אמר כל הרדיו מקבי? העודי הפועל חיפה... אתם רצים לאליפות. עצור שנייה, עצור. רגע, החזקים. רגע, דקה, למה אתה מכיסים? למי אתה מכיס מילים לפה? אתה מדבר דברים לא נכונים. קודם כל לא כל הרדיו מקבי, הפועל חיפה מקבל את אותו יחס שווה. לא נכון, זה לא נכון. אתה שומע מה שאתה רוצה לשמוע, כמו שאר עודי הפועל חיפה. מה קורה? מה קורה ברחוב עם כל עודי מקבי? שמונה שנים שהוא משקיע יעקב שחר 80 מיליון שקל, בין 80 ל-100 מיליון שקל, וכל שנה הם אוכלים את הלקרדה מחדש. עכשיו אני רוצה לדעת על מה הם מסתמכים, תגידי, על איזה פוזה הם מדברים כל הזמן שהם חזקים, חזקים, חזקים. קבוצה של 80 מיליון שקל אמורה להתחרות כל שנה על הליכות, אתה מסכים איתי? תראה, אני יכול להגיד לך שבמכבי חיפה מודעים לטעויות שעשו. מכבי חיפה טעתה לאורך השנים, לא סתם היא נמצאת איפה שהיא נמצאת. היום הדברים הם קצת אחרת, מכבי חיפה מתנהלת אחרת, מכבי חיפה מנסה לעשות את הדברים בצורה קצת שונה. נכון שזה הולך קצת יותר טוב, אבל אין פה אופוריה, ואין פה אף אחד שבשקרון חושים מסוים. כולנו עם הרגליים על הקרקע, כולנו מודעים בדיוק את מצב המועדון. מכבי חיפה בעונה הבאה לא תאפשר לעצמה להיות 20 נקודות מאחורי המקום הראשון. ברור שאנחנו רוצים להיות במקום אחר, ברור שהסיטואציה צריכה להיות שונה. כל שנה מחדש, אני בוגר שאתה היית שרי בקירת אליעזר. הכל בסדר, תגיד לי, אני חייב לשאול אותך שאלה. אתה אוהד הפועל חיפה, עלית לדבר איתי על הצרות של מכבי, מה אתם זה גן של שושנים, אתה לקחת 4 שנים ברציפות אליפות, איפה הפועל חיפה? דבר. אבל אנחנו 20 מיליון, אנחנו יודעים מה המקום שלנו. עזוב אותך, דבר איתי הפועל חיפה. אתה בעוד שבועיים יכול להיות פלייאוף תחתון אחרי עונה של רעש וצלצולים. אבל זה המקום שלנו. מה המקום שלכם? פלייאוף תחתון? רגע, פלייאוף תחתון? אני באתי קודם כל גם להגיד על בעל הבית שלנו שאנחנו לא יכולים להתקדם איתו, אתה יודע, זה טוב מאוד, כן? אני לא יודע, אתה יודע. הוא מוכר לנו כל מה שזז, הוא גומר אותנו כל פעם מחדש. אבל הוא לא הולך לשום מקום, שקד, הוא יישאר בעל הבית של הפועל חיפה לעוד הרבה שנים, אז מה? שיחיה קודם כל עד 120, כן? אבל לא נראה לי שהוא יכול עוד 20 שנה להיות איתנו. תראה, אני לא, אני גם לא רואה איזה בעל הבית אחר שדופק על הדלת ובא לקחת את הפועל חיפה. בוא נגיד ש... אתה אמרת לגד, אנחנו לא באופוריה, אנחנו יודעים את המקום שלנו, הפועל חיפה. אנחנו לא רצים לאליפות, נכון? אנחנו לא איזה אימפריה עכשיו שאתה יכול להגיד לי כל שנה מתחרים על התואר. אנחנו במקום שאנחנו נמצאים פה. זה ב-DNA של מועדון, אתה יודע, זה בהסתכלות של מועדון. אבל כל אחד וההסתכלות שלו. אין לנו את האופציה הזאת, הלוואי שאין לנו כמו יעקב שחר בן אדם שמשקיע כסף. אין לנו את זה. אז אתה אומר כל עוד יואב קץ נמצא איפה שנמצא, פועל חיפה לא יכולה להתקדם. אתה רואה משהו אחר שהיא יכולה להתקדם? לא יודע, אתה נמצא שם יום. מוכר לנו כל מה שזז. אז איך שנה שעברה קרה מה שקרה, תופעה חולפת? גם תרנגול עיוור תופס גרגיר לפעמים, אתה יודע פעם. באיזה ליגה יש לנו גם, קטן, איזה ליגה? ליגה אין, פח? אין ליגה, ברור. נו, ליגה פח יש לנו, זה לא שאתה עכשיו אומר שיש לנו... זאת אומרת, אתה עוד הפועל חיפה, ואתה בתחושה שכל עוד יואב פה, אתה הרמת ידיים, ומה שיהיה טוב זה בונוס. ברור, חייל ללכת הביתה, יואב קאט, איזה שאלה. גם אני רוצה להגיד שחייל לבוא בעל בית חדש, אין פה בכלל איפה, כן. הבנתי. תשמע, הסתכלות קשה. באמת, כאילו, אתה יודע, זה מבאס לראות ככה את הדברים. נו, מה נעשה? אנחנו חיים את המציאות, לא חיים את הנדמה לי. מקבי, נו, מה תגיד, אז איך מנגד? שקט, אבל אני חייב לשאול אותך. איך מנגד, למשל, אני פוגש עודי הפועל חיפה, שאומרים לי, יואב קאט מצוין. אז מה, איך זה יכול להיות? במה הוא מצוין? וואלה, לא, אני שואל אותך, אני לא עוד הפועל חיפה. אין, נזק טוטלי הבן אדם הזה, גמר אותנו, אנחנו, לא יודע, 10 שנים הוא איתנו, שבר אותנו שנה אחרי שנה, מוכר את השחקנים הכי טובים שלנו, אין התקדמות, הוא רוצה את ההווה, הוא לא רוצה את העתיד, אין לו, הוא לא אכפת לו עתיד. שמע, התמונה שלך ברורה, תגיד לי רגע, יום שני לקראת הדרבי, מה אתה אומר? סקו, הם לא יכניסו עוד גול, זה בטוח, יהיה בטוח. שמע, אתה הורג אותי. תגיד, אתה יודע מה אני רוצה פעם? שיעלה אוהד הפועל חיפה אופטימי. אני
למה? תגיד, למה כל אוהד שעולה, סליחה, מקודם היה אוהד שדיבר לעניין, באמת היה יותר רגוע, אבל למה 99% מהאוהדים שעולים, רק כל הרדיו זה מכבי, ורק מכבי, כל הזמן הכיפוח הזה, והעצובים ומקופחים, למה? זה מכבי הרדיו, זה לא מכבי הרדיו? אני לא רוצה לשכנע אותך. שקט, תודה רבה לך. תודה. תודה, תודה. מה קורה, בן? צהריים טובים. לא, אני לא יכול להבין את זה, אתה יודע. אתה יודע, הם לא מצליחים להבין מה זה בשבילי. יגיד לך, הם לא מתכוונים. אני אגיד משהו. אני רוצה שיבינו מה זה. אני ירוק מלידה. כולי ירוק. אתה יודע, שאני יושב פה ומפרגן להפועל חיפה, וואלה, אני גדלתי על ערכים אחרים. נכון. אתה יודע, אני רואה, אני לא אגיד לך חוסר ערכה, זה לא מעניין אותי באמת, אבל כמה אפשר לפקוט? יאללה, לא, זה לא, זה, איך אני אגדיר אותם? לא יודע מה זה. הם סתם, הם לא באמת מתכוונים. לא, אני לא יודע אם הם סתם, אבל אני יכול להגיד לך. לא, הם סתם, הכוונה שהם סתם אומרים, הם לא באמת מתכוונים. בסדר. לא, אנחנו לא עושים כל יום הייתם הפועל חיפה. בגלל זה אני אומר. אנחנו לא פותחים את הקווים גם לכל אוהדי הפועל חיפה. שמאזין לנו באופן קבוע, אגב, יניב, יש פה לא מעט גם אוהדי הפועל שעולים ואומרים לך כמה אתם מדברים על הפועל. לא צריך את זה, הכל בסדר, חבר'ה. בן פורט, יש כותרות? תמיד. יאללה. מה בא לך, אירופה או הארץ? לא, בא לי דברים שמחים. אתה כל פעם מסיים בדברים הרעים. נכון, אז גם... אז די. אז בואו נתחיל מהארץ שזה הדברים הרעים. טיפוס. יאללה. נתחיל בכך שמאור בוזגלו הורחק משלושה משחקים. קשר ביתר עמד לדין לאחר הדברים שהטיח בשופט אלון יפת לאחר ההפסד בטרנר, וניסה להפחית את העונש ואמר לדיינים שאלון יפת ביקר אותו על ההחמצות שלו ודיבר אליו בחוסר כבוד. לא עזר לו, עדיין הורחק משלושה משחקים. נשאר בביתר. אתמול אורין ברום נחקר בחשד להתחזות, ניתן רק כמה מילים. זה סיפור הזוי. הזוי, אני בגלל זה רוצה רק לתת כמה מילים על הסיפור. כשרה של ביתר נחקר בחשד כי התחזה לבן דודו בעת שהגיע לקבל טיפול בבית חולים ושוחרר בסיום החקירה. מה זה? אני קופץ להיום, וכבר היום יש כותרת שבערב תתקיים פגישה מכרעת בין חוגג לאינברום, הערכה שאור אינברום ישוחרר. אתה יודע איזה חבל, הילד הזה חתיכת שחקן. חבל מאוד, זה סיפור שני שלו במעט מאוד זמן, לא ברור מה קרה שם. סיפור עם חתכי. הוא הגיע עם חתך ביד, כן, עכשיו, הוא, לפי מה שקראתי, הוא נחתך ממראה, אף אחד לא יודע באמת אחרת מה הסיבה שהלכת והתחזית לבן דוד. לא יודע. גם אני לא. והנה רוצה כותר עצמך מהארץ, מעל 12,000 אוהדים כבר רכשו כרטיסים לדרבי בחיפה. רק נגיד, יואב יושב מבסוט. בדיוק. אז בוא נעשה אותו עוד יותר מבסוט. כמה עולה כרטיס? לא בדקתי, לא בדקתי. לא, נראה איזה קופה עושה יואב. נגיד רק שרובם אוהדי מכבי חיפה, כשהערכה היא שהגיעו מעל 20,000 אוהדים סך הכל, ש-15,000 מהם יהיו ירוקים. אני מאמין יותר מ-15,000 ירוקים. אני גם חושב, אני חושב ש-20,000 ירוקים ועוד 5,000. אפילו יותר. בוא נראה. יאללה, בוא נעבור לליגת אלופות שנערך אתמול. ראית? בטח. מה אתה אומר? אחרי הערב עם השני אפס. קודם כל אני שמח בשביל אלי לבנטל. נסע, אתה יודע, קיבל אווירה, גולים. אמרת לבנטל, מדריד, בוא נתחיל ממדריד יובה. הוא גם אוהד אתלטיקו. נכון, נכון, נכון. אגב, אני חייב להגיד שאחרי השער הראשון שנפסל בבר לאתלטיקו, הייתי בטוח שזה הולך להיות יובה, טעיתי בגדול. אני הייתי בטוח שסימון פורץ למגרש ומפוצץ למשחק. עכשיו תקשיב. פסיכופת. אוהדי אתלטיקו. תגיד, שנייה, עצור שנייה, אתה ראית מה עשה אחרי הגול הראשון? כן. החזיק את הביצים. כן, כן, הוא משוגע, משוגע. אבל אדם הרע בין קריסטיאנו רונלדו לאוהדי אתלטיקו, כמובן שלא נגמר, גם כשהוא מגיע בזה, בתור שחקן יובה. הוא חי מזה, זה כיף. מסתבר שאתמול כל האוהדים של אתלטיקו מדריד שרו לו במהלך, ברוב שלבי המשחק, שלם את המיסים. הרי הוא הפסיד שבבית המשפט בספרה הוא צריך לשלם. יש לו בעיות כלכליות עכשיו. כן, חבל, מסכן. והוא רק הזכיר להם שהוא זכה בחמישה גביעי אירופה ואתלטיקו עדיין לא זכתה, אז בואו נירגע. חוץ מזה היה משחק מעולה. ופפ וסיטי, שעשו את המהפך, הובילו 1-0, היו בפיגור 2-1, 3-2 בסוף ניצחו. אגב, עשו את המהפך בעשרה שחקנים. בעשרה שחקנים, ופפ התראיין בסוף המשחק ואמר שלצערו סיטי עדיין לא מוכנה לשלבים הגבוהים. אגב, אני חושב כמור. אוקיי. מה אתה? אני חושב שהם מוכנים. יאללה. אני חושב שהוא גאון, אבל זה כבר סיפור ל... אבל לא יודע, משהו שם לא חורק. זה סליחה, כי אתה אוהד ישראלי, טיפוסי, רואה את סיטי מנצחת בשלקה 3-2, בעשרה שחקנים חוזרת לפיגור, משהו חורק. יאללה, כבר נתקדם. פרסומות, סיימנו? כן. פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. שבת של כדורגל עכשיו מגחילה. שבת
המשחק של כדורגל, משדר הספורט המרכזי של ישראל. ובמוצאי שבת, בני סכנין נגד בני יהודה תל אביב, הפועל תל אביב נגד מכבי נתניה, וביתר ירושלים נגד הפועל רעננה. שבת של כדורגל, עם אייל ברקוביץ' ודולב נישליס, מוצאי שבת בשש. בחסות שפורסטר בשטח, כולם מה זה לא במתח, מתרווחים במושבים, נהנים מנסיעה חלקה, תענוג. סוברו פורסטר, רכב הפנאי שטח האולטימטיבי. כוכבית 6263. איך זה שליברה יכולה לקצץ לכם את מחיר ביטוח הרכב אפילו בחצי? זה לא מבצע השקה, לא הטבת הצטרפות ולא עד גמר המלאי. זאת שיטת תמחור חדשה. למשל, נוסעים מעט, המחיר יורד. לא מה שציפיתם מחברת ביטוח, אה? ליברה, משנים סדרי ביטוח. כוכבית 6323. ליברה, חברה לביטוח בעם, כפוף לפוליסה ולתנאי החיתום של החברה. מבצע ניקוי מדפים יסודי ברשת מחסני חשמל. הכל חייב להימחר עד הפריט האחרון. רק ביום ראשון ורק ברשת מחסני חשמל. המחיר נמוך מדי במחסני חשמל. בשביל לעודד את הקבוצה שלכם, אתם חייבים אנרגיה. אוהדי מכבי חיפה והפועל חיפה, שימו לב, רשת בורגר סלון הגיע לאצטדיון סמי עופר. המבורגר מ-100% בקר טרי ישראלי, הישר מהחווה בעמק ישראל. הכי איכותי והכי טעים. בורגר סלון מבית לימוזין, אצטדיון סמי עופר. ליברה, משנים סדרי ביטוח. חייגו כוכבית 6323. זה הזמן לשדרג את הגן. פריסייל בגנים ושושנים עד 60% הנחה על כל החנות. רק בסניף חוצות המפרץ חיפה. לפרטים חייגו כוכבית 5422. גנים ושושנים, חוצות המפרץ. בדג'ט 100%, אירוע מחירות חד פעמי. עד 100% מימון, 100% אחריות ו-100% מחירים משתלמים. 19 עד 22 בפברואר. 100% שתרצו לצאת עם מכונית. בדג'ט מחירת רכב, כוכבית 2200. כפוף לתקנון. מלון זה בטן גב. ריזורט זה בטן, גב, כתפיים, רגליים, ידיים, ראש. דיוויד ים המלח זה יותר ממלון, זה ריזורט. דיוויד ים המלח, ריזורט וספא. להזמנות חייגו כוכבית 2166. דיוויד ים המלח, לגלות את ים המלח מחדש. ג'נסיס דיגיטל אייד של דוקטור פישר, הדור החדש של קרם הפנים המעניק גם לחות אופטימלית וגם הגנה מרבית מקרינת השמש ומקרינת מסקים. עכשיו במחיר הכרות, רק 99.90 שקלים. ג'נסיס דיגיטל אייד של דוקטור פישר, זה בדוק. שלום, כאן עמוס תמם והיום אני חוגג 29. לא שנים, שקלים. רק 29 שקלים לחודש למשך שנה. לתוכנית עם 100 ג'יגה בצירוף 3 מנויים ויותר. גם אתם רוצים לחגוג 29? הצטלפו עכשיו באתר או חייגו כוכבית 0053. מהרו, המבצע עד סוף החודש. כפוף לתנאי המבצע. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, אנחנו נשתדל לעשות את המקסימום, יש לנו כל כך הרבה אוהדים, אני כבר רוצה להתנצל, אם אנחנו נספיק את כולם, יש לנו גם את ראשון וגם את שני. מה קורה עומר? אהלן יניב, צהריים טובים, מה אהלן, טוב? תודה, מה קורה? בסדר גמור, תראה, אני רציתי לדבר איתך על משהו, אני לא שומע את התוכנית הרבה, אבל אני רציתי להעלות איזשהו נושא מסוים. תראה, זה לא סוד שאחת ה... שאנקה לשחר עוברת אחת התקופות הכי קשות של העונה. ולא העונה בדרך, כאילו בקריירה שלו. בשנים האחרונות. בשנים האחרונות. כן. ואני רוצה לדבר רגע על משהו. תראה, הוא הביא את מרקו בלבול, כביכול משום מקום הביא אותו מהחצר האחורי. וההבאה שלו, לדעתי, אומרת פה לי משהו, ואני רוצה לדבר על זה. כן. תראה, ההבאה של מרקו בלבול גרמה להמון המון אנשים להרים גבה. ולמה להרים גבה? משתי סיבות. קודם כל, סיבה ראשונה, מרקו בלבול היה פה לפני כמה שנים, והוא לא הצליח בצורה מסחרת. וסיבה שנייה, הוא לא, אם נהיה כנים, הוא לא מהמאמנים השורה הראשונה בארץ. והיו כל כך הרבה ספקולציות. מי זה השורה הראשונה בארץ? תגיד, חוץ משמות היום. מה זה? מה זה השורה הראשונה בארץ? אתה יודע, זה הרבה שמות, אבל בתכלס אין לך פה איזה ישראלי שפורע שטרות כבר שנים. ברור, ברור. עזב אותך. אבל הוא לא נמנע עם רוני לוי. לא נמנע, כי אולי אין לו את הלובי הזה של כל מה שקורה מסביב. אבל בוא תמשיך. ברור, אבל תראה, בסופו של דבר היו כל כך הרבה ספקולציות, ומרקו בלבול לא עלה אפילו בקרב הפרשנים.
בסופו של דבר אנחנו מדברים פה על מאמן שייצב פה את המערכת הכי לחוצה בארץ, מערכת שכמעט שלצערנו כמעט עלתה בבריאות של בן אדם של אלי גוטמן. והסי פה של ינקל את שחר, זה בעצם כביכול הוא בא. אומר? סליחה. כביכול ינקל את שחר בא ואומר, חבר'ה, אל תתבלבלו. אני ממרום גילים, כל הניסיון שלי, יודע מה אני עושה. תעשו מחאות, תעשו הפגנות, אבל אני, יש לי את התביעה איתן שלי, אני, יש לי את הניסיון שלי. בסופו של דבר, בוא נהגענו למצב שמאמן מייצב פה את המערכת הכי לחוצה, ואנחנו מגיעים פה להמון המון דברים שלדעתי אני חייב לציין. דבר ראשון... אוקיי, נו, בואו נגיע לפואנטה. דבר ראשון, אנחנו מגיעים פה למסקנה שלא הגענו להרבה הרבה זמן, כבר בתחילת פברואר. כן. אנחנו מסתכלים קדימה לפגרה של הקיץ, ולא צריך איזה זעזוע, לא צריך איזה חריש עמוק, ומי כמוך יודע, כמה פעמים אמרנו את המושג חריש עמוק בתחילת הפגרה, וזה כיף, אומנם צריך כן קוסמטיקה. מה שקרה טוב זה שמאקו תוך כדי תנועה בהרבה שקט הצליח באמת לעשות פה, אני לא אקרא לזה מהפכה, אבל שינוי מאוד גדול שלא יהיה פה הרבה שנים. עשה שינוי מאוד גדול. יפה, בלי הרבה רעש וצלצולים. ודבר נוסף שחייב לציין, כן, בוא נרוץ עומר, בוא נרוץ. אני לא זוכר מתי, אני ראיתי משחק של חיפה והיה גארבג' טיים, וראית אומנם ניצחונות חוקים של מכבי חיפה בשנים האחרונות, אבל הגיע דקה 91-92, אתה התפללת לשמוע את השריקה. אוקיי. ופה אתה רואה, אתה מול חדרה, שמעת, הגעת לדקה 92, ובואנה, אתה אומר, בא לי שאני לא רוצה לשמוע שריקה. שמע, עומר, בוא נסכם את הדברים, כי אנחנו חייבים להתקדם. בוא. ככה, באווירת הדרבי, חשוב לי להגיד, שאומנם כל עוד ירוק יגיד את זה, אבל לדעתי צריך לבוא עם שני סופר נחושים, סופר מחויבים. צנועים, צנועים. הפועל חיפה יגיעו כמו חיות. צריך לבוא מוכנים למשחק הזה. בדיוק, עוד איזה טעות, כמו של ריינן שם סיבוב קודם, אנחנו... כן, לא יהיה דרבי קל בכלל, זה בטוח. ונחזיר את הרע לראשונה, כי העיר הזאת ירוקה, וזה... עומר, תודה רבה לך, אחלה סופש, תודה. תודה רבה. תודה, תודה. מה קורה, אסף? מה נשמע קטן, הכל בסדר? מצוין, תודה. תורים טובים. מה כתוב לי פה, אוהד של שתי החיפיות, יש דבר כזה? נכון, נכון. אני אגיד לך את האמת, אני רוצה ששתי החיפיות יהיו תמיד למעלה, שיהיו בפלייאוף העליון. אבל יש דרבי ביום שני, אוהד של מי אתה? נכון, וזה הבעיה שאני הולך עם דולב. אני הולך עם דולב, אני רוצה שפול רק ותהיה בפלייאוף. חכה רגע. אל תלך עם דולב, מה קשור עם דולב? מה זאת אומרת? אז אתה אוהד הפועל חיפה? אני אגיד לך, אני רוצה שתי החיפיות למעלה, ובמקרה הזה לדעתי מכבי כבר הבטיחה את הפלייאוף העליון. אבל עזוב, עליון תחתון, יש פה יוקרה, יש פה כבוד, על מה אתה מדבר? אתה חושב שיש אוהד מכבי חיפה שאכפת לו מהמקום השלישי או הרביעי, הם רוצים לנצח דרבי? זהו. עכשיו אני רוצה להגיד לך לשאול אותך שאלה קטנה. כן. שאלה קטנה. קודם כל, מה אתה מעדיף? ואני אומר לך את האמת, כאלה היה מנוי בשנה הראשונה. דבר רק אמת, דבר, נו. ותעמר שאלה, מה אתה מעדיף? ניצחון של מכבי חיפה במשחק גרוע? או תיקו מכבי חיפה, או שלא הפסידה משהו ניצחון כזה. ניצחון של מכבי חיפה במשחק גרוע. זה משחק מעולה של מכבי חיפה. ניצחון במשחק גרוע. אני רוצה ניצחון, לא אכפת לי איך. אז זהו, זה הבעיה. איזה בעיה? זה דרבי, תן לי לנצח אותו. דקה, אבל דקה, אני אגיד לך מה קורה. מה אתה רוצה? כדורגל יפה ו-0-0? אני רוצה כדורגל יפה, ודרך הכדורגל היפה, זה אהבתך, אסף, נו. יגיעו הניצחונות. אגב, אתה לא אסף הראשון שמעצבן אותי פה העונה ולאורך כל העונה, ואני יכול להגיד לך, רגע, אסף, כנראה שכל האספים מעצבנים אותי. אני חייב להגיד לך משהו, אסף. אני לא קונה את מה שאתה אומר, אני גם לא אוהב את זה, אני לא גדלתי ככה. אני תן לי נצח דרבי מכוער, אבל תן לי נצח. בדקה ה-90, תאמין לי שאני הכי מושר בעולם. אתה צועק בדבר אחד. עכשיו אני אגיד לך מה קורה לגבי הפועל חיפה ומכבי חיפה. מכבי חיפה מגיעה פגועה. איך היא מגיעה פגועה? אתה זוכר שדיברנו בתחילת שנה שבגלאזר יש לו בעיית שוער, הוא לא יוצא לכדורים, אוקיי. מול יהודה, לא, חיימוב כל זה... כדור יוצא, כן. דקה, שנייה. כל כדור חיימוב, חיית 16, כן. קטן, אני טיפה יותר גדול ממך, תן לי רגע. לא, אני יש לי הפרעות קשב, אני פולסיבי, קשה לי. יאללה, סליחה, סליחה, אני מתנצל. סליחה, סליחה, כן, סליחה. קטן, אני יכול לשבת לך על קפה ועוגה, בכמה שלא מתי שאתה רוצה. תם מוזמן, יאללה, רוץ, רוץ, גם אני מאוד אוהב פה, כן. בשורה התחתונה, יש לך בעיה בצד ימין. סוללי חסה את כל המשחק של מכבי חיפה יחד עם מבוקה. אתה כל הזמן יורד על מבוקה, אבל מבוקה זה שעושה את המשחק. לא יורד על מבוקה, אומר שהוא יכול להיות יותר טוב. לא יורדים על מבוקה, אומרים שהוא יכול להיות יותר טוב. כן, אבל אתה אומר תמיד צריך להחליף אותו. עכשיו אני, כן. עכשיו אני אומר לך דבר פשוט. מכבי חיפה צריכה חלוץ מרכזי טוב. תמיד שהיה לך חלוץ מרכזי טוב, ומכבי חיפה, ה-DNA שלהם זה DNA כפי. מכבי חיפה צריכה חלוץ טוב. אסף, אסף, אסף. רגע, אני לא יכול, הזמן תכף נגמר, ואנחנו, יש עוד כמה נושאים חשובים לדבר פה עם דולב. אני אבקש ממך. גם לגבי הוואט, גם לגבי הוואט. אני רוצה להסביר משהו לגבי הוואט. הוא בטירוף. כן.
נו, דבר משפט על הוואד. ניצחון או החזר, כמה פעמים אנחנו תופסים את הראש, וואי, למה הוא לא מסר? אסף. אוקיי, אז אני מסביר, למה הוא לא מסר? אז אני אומר, הוואד שהוא טוב, הוא שיחק לפני מכבי, לפני המשחק של חדרה, הוא שיחק מסירות, מתי שהוא ראה את המסירה הנכונה. ככה אני אומר גם מכבי חיפה. תגיד, אסף, אני חייב לסיים איתך פה ואני אגיד לך משהו, אני לא מקבל את העובדה הזו שאתה אוהד של שתי חיפאיות, אני לא מתחבר לזה כל כך, אין דבר כזה, זה או מכבי או הפועל. אני רוצה שתי משחקים, אני רוצה שתי משחקים בפלייאוף העליון. זה אני גם רוצה, אבל אני אוהד מכבי, מה הקשר? לא, הוא אומר, אני כמו דולב. בדעה. דולב גם רוצה שהפועל חיפה ינצחו. מה? לא, זה לא מה שאמרתי. לא, לא, עכשיו ככה. אתה מבין איזה מצטייר פה? לא, לא, לא. הפוליטיקה שייך מצטייר בשקט. אתה מבין? הוא חושב שאתה רוצה שהפועל חיפה ינצח. אסף, תבלבל, בוא לא ניתן. אני סך הכל אמרתי שאני חושב שטוב לנו שבפלייאוף העליון יהיו שתי חיפאיות. אבל זה לא יקרה, כי אם מכבי ינצח בדרבי, אז בסדר גמור, אז אם זה מה שצריך להיות, זה מה שיהיה. אסף, תקשיב שנייה, נשמה, אין לנו זמן. תודה רבה, אתה מוזמן לקפה קפה, בן פורת יחכה לך ביום ראשון ב-10 בבוקר, קפה עלינו. תודה רבה לך, אסף. שלום לך. לא, אסף הראשון שמוציא אותי מהחלבה, מה העניינים? טוב, אין לנו הרבה זמן, ויש לנו הרבה דברים לדבר עליהם. יאללה, רוץ. אתה קולט שבוע יום חמישי? כן, תשמע, זמן טס. טוב, אווירת הדרבי ככה עולה שלב, אחרי המסיבת עיתונאים של מכבי חיפה היום, הפועל חיפה עשה ביום ראשון מסיבת עיתונאים, ואתה יודע, יום שבת תהיה לנו כדורגל בלי מכבי בלי הפועל, אבל יש לנו מצפות ביום שני, אז רק נזכיר שאנחנו מחר ב-12 מהפאנל, וביום שני אנחנו כאן עם יום שקולו דרבי, שמתחיל כבר ב-2, עם קטן ב-2 בסימן הדרבי, וב-7 אנחנו בסמי אופר עם הריגיים. יום ארוך, שאני מקווה שבסופו תחייך. לא, ברור. אוהד שיש לי חיפה. טוב, אני חייב רגע לשאול, לפני שאנחנו נסיים, אתמול שנגמרה התוכנית, אחרי שככה ירד הלחץ והתיישבתי וזה, פתאום שמתי לב איזה משהו, שאני הרמתי גבה, אפילו הרמתי שתי גבות, תנמיך רגע את המוזיקה הזאת, לא הזמן של המוזיקה, חכה, אנחנו עוד לא בסיום, רגע. אוקיי. הרמתי גבה, הרמתי שתי גבות, אמרתי, משהו פה לא נראה לי הגיוני. במיוחד אחרי איך שאתה דיברת, פה דיברת עם איזה מאזין אחד על שואה, וכמה שחשוב לחבק אותו, וכמה שהוא, שלא איזה תופעה חולפת, ושהוא תחבק אותו דור העתיד, ושצריכים לחבק אותו, ודיברת על המערכת, כמה שהמערכת צריכה לעזור לו. ואני חושב שלפני שהמערכת צריכה לעזור לעודן שואה, הוא קודם כל צריך לעזור לעצמו. הוא צריך להבין איפה הוא נמצא, ואת המעמד שלו, ואת כל מה שמסביב. ואתה יודע, אני אתמול מסתכל באינסטגרם, רואה ולא מאמין. לפי שאני אגיד לך מה זה, אני שואל אותך, האם אתה אי פעם כשחקן פעיל בכל שנותיך, מגיל נוער ועד היום, האם אי פעם אתה עשית סקי? היית על שלג, באתר סקי, בארץ או בחו"ל? לא. למה לא עשית אף פעם סקי? אין דבר כזה, זה ספורט מסוכן. צריך לשמור על הגוף. יפה. נו? שאלתי אחרי השידור כמה שחקני הווה, שחקני עבר, האם הם אי פעם היו בגלשו? אמרו לי בפתאום, זה המועד פה, זה התחביב או הספורט הכי מסוכן שמועד לפרנות, שאפשר להיפצע בו. ואני שואל את עצמי, איך ירדן שואה, עם כל הבאז שסביבו, מרשה לעצמו, ביום רביעי, ביום חופש, היה להם יומיים ביום חופש, לנסוע לחרמון עם חברים ולגלוש בסנובורד. אתה ראית אותו גולש? יש באינסטגרם. עולה ברחבל עם הסנובורד, מה הוא עלה עם הסנובורד כדי לרדת ברגל? עכשיו אני שואל אותך, אתה פה מגן עליו ואומר, המערכת. שאתה שומע דבר כזה. שחקן שהוא כל כך עם הרבה ציפיות, זה כל כך הרבה כסף. 4 ימים לפני הדרבי, אתה הולך לחרמון ועושה סקי? וואלה. רע מאוד. רע מאוד? בדקת את זה מול המועדון? אני לא, אבל בן בקש מהם תגובה, הם כרגע לא מגיבים לזה. תראה, אין ספק שכל שחקן, גם ירדן שואה, קודם כל שחקן סטריס שתהיה לו את האחריות האישית שלו. כלפי עצמו, אחריות כלפי המועדון, כלפי הזיבה שהוא נמצא בה. אני, דבר עליי באופן אישי, אני לא אכפת לי מה השחקנים אחרים עושים, בחיים שלי לא עשיתי סקי. אגב, בשביל לשמור על הגוף ועל הרגליים, כי אני חושב שזה ספורט מאוד מסוכן. אני שואל אותך יותר רחב. אני לא עושה את זה. שחקנים שהיו אותך בחדר הלבשה, שאתה שיחקת. אף אחד, ברור, דולה. זה לא קיים דבר כזה. ברור, ברור. אתה יודע שבאנגליה, חתימה ביררתי, באנגליה, זה בחוזה שלהם. יש להם איסור על... אבל זה אחד הדברים שאנחנו אומרים שירדן שואה צריך... מה הוא צריך? איך? מה אתה פה רפי? לוקח את הפרויקט הזה? זה יום חופש, מי יכול פה לשלוט? זה הוא עם עצמו. אם הוא לא רוצה לעזור לעצמו, אז מי יעזור לו? קודם כל זה מתחיל ונגמר אצלו, זה בטוח. אבל שאני אומר לך שגם המועדון, גם למועדון יש אחריות בלדאוג במה שהבחור הזה עושה. אם אתה עכשיו כמועדון, יושב באוטו, אתה... אני חושב שאתה הולך רחוק מדי, אתה יודע למה? מה זה רחוק מדי? כי אנחנו לא... צריך לבדות את זה... וידעתי, זה וידעתי.
צריך לוודאות באופן סופי שהבחור עשה את מה שעשה. צריך לשמוע את תגובת המועדון. אולי מהמועדון נגדו לך אנחנו מרוצים. אז רגע, אז שנייה, עכשיו באתי לשאול אותך שאלה. בהנחה ואתה עכשיו... אני לא עובד מועדון. אני לא עובד מועדון. אז לא אומרתי רגע, בהנחה ואתה כן, ואתה שומע את הדברים עכשיו. בהנחה ואתה כן, מה אתה עושה? אני? עונש. עונש? תקשיב, אני קניתי אותו עכשיו, אני אם אני אנקל לשחר. אוקיי. ואני קונה אותו במיליוני שקלים. כן. והוא ככה הולך ומסכן את עצמו. את הבריאות שלו. אתה צודק, בטוח שזה לא דבר נכון. אתה יודע מה זה, תקשיב, אני אחד שעושה סקי. אני נמצא כל שנה באתרי סקי, אני יודע מה זה סקי. כשאתה יוצא לסקי, מעבר לזה שזה ספורט שהוא מסוכן, אגב, אני גם פעם אחת שברתי את היד, אבל, וזו הדוגמה הקלאסית, שלא באשמתי. מה הכוונה? אתה יכול ללכת לסקי, להיות הכי טוב שבעולם, הכי זהיר, יבוא איזה משוגע מרחוק בעידר, ויכנס בך. ועוד בטח בישראל, עם כל העם, שמה, בישראל, עם כל האנשים הזויים, שולחים החרמון, בלי שמתם לגלוש. הם עולים, גולשים, יהיה מה יהיה, איך הם עוצרים, רואים בן אדם, נתקעים בו נעצרים. אתה יודע איזה מסוכן זה? בטוח. אני חושב שזה ביזיון, שזה מחדל, שזה בושה. תראה, אני חושב שמכבי חיפה, הנה, תמונה שלו על הארם. אין ספק. רגע, אתה אמרת לי, צריך לראות, אז מה הנה? כן, אני רואה. יפה. רע מאוד. רע מאוד. נו. רע מאוד. אין ספק, שאם אני הייתי מכבי חיפה היום, הייתי יוצא מדעתי. הנה, על הרחבל, עולה, בכיף, מה? זה דבר הכי הגיוני, תגיד. עכשיו, שוב, אנחנו לא במקום של לשפוט בשחקן שביום חופש, שעשה מה שרוצה, שילך לפאב, שישתה בירה, אבל ללכת לספורט הכי אקסטרים והכי מסוכן שאפשר להיפצע בו, זה חוסר אחריות, זה בטוח. אני חושב שמכבי חיפה... אבל הם לא... כאילו, מתי הם יודעים את זה? כאילו, מה? בן פנה לדודו, התקן אותו בדבר הזה, ביקש את... מה הם אומרים? לא, עדיין לא נתגובה. אולי הם גם לא יודעים, אולי הם יודעים. יכול להיות שהם לא יודעים, בקש לא יודעת אם זה מקובל עליהם. אין ספק שזה רע מאוד, זה חמור דולב. שחקן כדורגל צריך שתהיה לו את האחריות לגוף שלו, לקבוצה שלו. אני יכול להגיד לך באמת שאני מאוד מופתע. כן, זה מעצבן. כי כל כך מדברים עליו, וציפיות ודברים, ובסוף זה מה שאתה הולך וכאילו... אבל דולב, אם תשים לב, מהרגע שירדן הגיע, לא פעם ולא פעם, אני ואתה מדברים על העניין הזה, אני אומר בכל אופן, אתה לא הסכמת איתי כמובן גם בשידור, שאמרתי שצריך לטפל בבחור הזה, ולעזור לו בשביל להתאים אותו למועדון, להסביר לו לנו הגיע, להסביר לו מה גודל האחריות שיש לו על הכתפיים, ואתה צעקת ואמרת רק מלכו בלבול, ואני אומר לך שלא, כי אני הייתי שחקן כדורי בחדרי על פשע. לא אמרתי רק מלכו בלבול, לא נכון. בפריגם אתה אמרת רק מלכו בלבול, ואני ואתה התווכחנו על זה. מוקלט. לא, ידעתי כל המערכת, אוקיי, לא יודע. אני אמרתי לך כל המערכת, אמרת לי לא, זה טיפול של מרקו, היה לנו איזה ויכוח בהתחלה, ואז אמרתי לך, זה מועדון שלם ועוד הרבה דברים שצריך מסביב. ודולב, אחד הדברים, ואתה צודק במה שאתה אומר, ללכת לחרמון, 4 ימים לפני דרבי ולעשות סקי, אין יותר חמור מזה, אבל זה בחור שאני לא אומר לך סתם, מעבר לפוטנציאל הענק... אתה מעניש או לא מעניש? בעייתי. מעניש או לא מעניש? לא. לא מעניש. לא מעניש. אוקיי, למה? אוקיי. אני אסביר לך למה. מה הזמן? תסביר לי ביום שני. לא, אתה ישבת פה 7 דקות, בלבלת את המוח, אז אני אגיד לך, אל תגיד לי נגמר הזמן. אני רוצה להגיד לך מה אני חושב. אז תהיה בחריגה עוד 4 דקות, אני אגיד לך מה שאני חושב, אל תגיד לי נגמר הזמן. נו. אני לא מעניש, אתה יודע למה? למה? כי יש דרך לטפל בכל בן אדם, ואני חושב שירדן שואה, אם אתה תעניש אותו עכשיו, אתה יכול לאבד אותו. בגלל זה אני אומר לך, בדרך בהסתכלות שלי, אתה יכול לראות את הדברים איך שאתה רוצה. אוקיי. צריך לדעת איך לדבר בדברים מסוימים. יכול להיות שבשיחה טובה, אתה כן תרוויח אותו פנימה. אבל לבוא עכשיו באנטי ולהעניש אותו ולדפוק לו על הראש ולגיד לו, גבר, ככה, ככה וככה, לא. אני חושב שבמקרה הנוכחי, כן הייתי יותר עוד הזדמנות, וכבר בדרבי הקרוב, מלא אותו בהרכב. זו ידעתי. יפה. דעתי? זכותך? בסדר גמור. חברים יקרים, אני יכול לסכם את השידור הזה? כן. עוד השבוע, תודה רבה לכם על השבוע המקסים. אני מודה לכל האוהדים שעולים לשידור. השתדלנו לדבר עם כולם, רצינו לדבר עם כולם, אני מתנצל בפני מי שלא הספקנו. אנחנו נהיה פה גם בראשון וגם בשני. חברים, תודה רבה לכם, ואחלה סופש. מגה מיקס. בחסות.